היי, כאן גיא מנדר אייסלנד. אני נמצא כעת בחווה לייבוש דגים. הדגים התלויים מאחוריי הם בעצם דגי קוד או בקלה שמתייבשים בחוץ. זה אחד המאכלים הלאומיים של איסלנד. משתמשים בהם בעיקר לצריכה מקומית וגם קצת לייצוא. השרוולים האלה פה למעלה הם בעצם שרוולים של ראשי דגי בקלה. ובעיקר מה שנותר לאחר שפילטו את הדגים והוציאו מהם את הבשר, הדגים האלה ומה שנשאר מהם הולך לתחינה, עושים מזה מין אבקה כזאת כמו קמח, וזה נשלח בדרך כלל לאפריקה ולמדינות עולם שלישי. יש פה המון כאלה מסביבי.